איך משלם? כרטיס, רגיל. טמבל. אבל קצת טמבל. היי? כרטיס אשראי רגיל שלא החזיר לו שקל! כלום, נאטינג. סתם כרטיס שלא נותן יותר מדי. הפתרון לטרלול בידיי. יש כרטיס שמחזיר לנו כסף בכל עסק. גם על ארנונה, חשמל וקניות? ברור. קוראים לו מקסבק. אז אל תהיה טמבל, טמבל. תצטרף למקסבק, מקסבק. מקסבק, הכרטיס שמחזיר לכם כסף על כל קנייה בכל מקום. להצטרפות כוכבית 8040. מקס. טמבל!